הצגנו בעיה, מצאנו לה הגדרה מדויקת, כתבנו אלגוריתם, קידדנו אותו לשפה, ועכשיו אנחנו עוברים לשלב שעל פי רוב לא עושים אותו, אבל לפעמים כשדברים לא מסתדרים עושים אותו, מריצים הרצה ידנית. אפשר לעשות את השלב הזה גם בשלב האלגוריתם, להריץ ידנית, לראות שהאלגוריתם אכן עושה את מה שהוא עושה. אנחנו נעשה הרצה ידנית כשאנחנו רואים בתמונה את הקידוד, שזה די קרוב לאלגוריתם. אז אנחנו רוצים לעשות הרצה ידנית. כמובן ששתי השורות, שתי השורות הראשונות, אין מה לעשות הרצה ידנית, זה מוכן. ובגלל הרצה ידנית בואו נשים לנו איזה לוח. אוקיי, להרצאה הידנית הזאת אנחנו צריכים שתי תאי זיכרון X, תא בזיכרון ו-S. S מקבל ערך התחלתי 0, בואו נכתוב שהערך התחלתי שלו הוא 0. אוקיי, אז בשלב הזה עשינו את ההצבה הזאת, שזה בהתחול בעצם. ועכשיו אנחנו ניגשים לשאלה המרכזית, האם, אנחנו שואלים, האם S קטן מ-1000? אז בואו נשאל, מה זה S? S זה 0. האם 0 קטן מ-1000? ומה התשובה לשאלה? לא. כן. כן. מה המשמעות של כן? כן, המשמעות שלו שאנחנו ממשיכים לשורה הבאה בלולאה. כרגע ביצענו את ה-while הזה. עכשיו אנחנו עוברים לשורה הבאה בתוכנית שאומרת, תקרא נתון X. מבין הנתונים, הנתון הראשון זה 100, אז X מקבל כאן את הערך 100. כי אנחנו קוראים את הנתונים, X מקבל כאן את הערך 100. אז בואו נכתוב פה 100 בתא הזיכרון, וכרגע ביצענו את הסקל F שיש פה. הפקודה הבאה שאנחנו נבצע זה להוסיף ל-S את S ועוד, לשים ב-S את S ועוד X. זאת אומרת S מקבל S היה 0 ועוד X היה 100, כלומר 100. אז מה אנחנו עושים? אנחנו מעדכנים את התא בזיכרון S להיות 100. אוקיי? הצלב הבא, אז ברגע הזה ביצענו את הפקודה הזאת. אוקיי? עכשיו אנחנו רוצים לבצע את הפקודה הבאה שאומרת הדפס את הסכום. בואו לא נדפיס את כל המשפט the sum is, מספיק נדפיס את S. אז הפלא תהיה S, זאת אומרת הדפס, מה שיש ב-S, אני מסתכל ב-S, הדפס 100. אז המדפיסים, בפלט פה מדפיסים 100. בואו נסמן כאן שה-100 הזה נקרא, כשפעם הבאה אני לא אקרא אותו עוד פעם. אוקיי, ועכשיו בזה הרגע ביצעתי את הפקודה הזאת. השורה הבאה, אנחנו פוגשים את הסוגריים האלה, שבעצם המשמעות שלה זה קפוץ מההתחלה לכאן. אוקיי? אנחנו קופצים לכאן. ואנחנו שואלים עוד פעם עבור S. כמובן אנחנו צריכים לעדכן את כל הערכים פה. אני לא שואל, התשובה עדיין לא ידועה לי אם כן, אני לא שואל על 0. ה-X אני עוד רגע יראה אותו, S אני אוסיף לו את מה שצריך אחר כך, ואני אדפיס אחר כך מה שצריך. אז בואו נעבור שורה שורה. אז אני חוזר בחזרה ל-Y, ואני שואל האם S קטן מ-1000? מה זה S? S כתוב לי פה, כתוב 100. אני שואל האם 100 קטן מ-1000? התשובה עדיין כן. אוקיי?
אז מה אני עובר? אני עושה לה עובר לשורה הבאה. השורה הבאה אומרת לי לקרוא את X. קראתי את 333. עכשיו הפקודה הבאה אומרת, קח את מה שיש ב-S, שזה 100, ותוסיף לו את מה שיש ב-X. ב-X יש את 333. אז בואו נוסיף פה 333. ביחד שווה 433. אז בואו נעדכן את S להיות 433. אוקיי? ועכשיו אומרים לי, הדפס 433. אז אני מדפיס 433. ואני פוגש עכשיו את הסוגריים. אני פוגש עכשיו את הסוגריים, שגורמות לי לחזור אוטומטית לשורה הזאת. אז בואו נמחוק את כל מה שמיותר פה. אני לא יודע על מה אני שואל אם הוא קטן מאלף. X עוד רגע יקבל ערך. S עוד רגע יקבל ערך חדש, ואני אדפיס משהו אחר. טוב, אז עכשיו אני שואל את עצמי, האם S קטן מ-1000? מה זה S? S זה 433. האם הוא קטן מ-1000? התשובה עדיין כן. אני קורא את ה-X הבא בתור. ה-X הבא בתור הוא 700. ואני עובר לבצע את הפקודה הבאה. אוסף ל-S את X. הוסף ל-S, ל-433, הוסף את X. X כרגע קראנו אותו ולא התקלנו. מה קרה פה? 433 ועוד X. את X לא שמנו 700, סליחה. אוקיי, אז בוא נשים ב-X 700, כן? לא התקלתי את X. המחשב לא עושה את הטעות הזאת. אני אעשה את הטעות הזאת בהעתקה, אוקיי? ברגע שאמרתי ש-X מקבל 700, אתה הזה היה צריך לשנות את הערך שלו. אז אני אומר, S מקבל מה שיש ב-S ועוד X, ועוד 700, שזה ביחד 1133. אז אני מעדכן את S ל-1133. אז מה אני מדפיס בשורה הבאה? 1133. זה מה שאני מדפיס, 1133. אוקיי? ואני אוטומטית הולך לכאן. אוקיי? ברגע שאני הולך לכאן, כל הערכים האלה כמובן לא אקטואלים עכשיו, כי S הוא משהו חדש. אז בואו רק נמחוק את כל מה שמיותר. אז כמה S עכשיו? S הוא 1133. שואלים אותי האם 1133 קטן מ-1000, והתשובה היא לא. מה קורה ברגע שאני מקבל את התשובה לא? אני קופץ החוצה לשורה הבאה. מה זה השורה הבאה? בוא נראה מה השורה הבאה. הדפס go home. זאת אומרת, אני עכשיו מדפיס לך הביתה. שזה מה שידפיס פה, אין לי פה מקום, אבל בגדול בדקנו את כל השלבים צעד צעד, ולמזלנו או לא למזלנו, התוכנית עבדה כמו שהייתה אמורה לעבוד. זה גמרנו את נושא ההרצה הידנית, כמעט ולא עושים הרצות ידניות, יש אפשרות לעשות ההרצה הידנית כאילו סטייפ בי סטייפ, דרך המערך הסביבת עבודה, שבמקרה שלנו היא הקוד בלוק, עוד רגע נגיע לזה בשלב הבא של ההרצאה, של ההרצאה במחשב. זה נראה בשלב הבא.